שלום. אני רוצה לספר לכם סיפור קטן. בשנה הראשונה שעבדתי במערכת החינוך בשנת הסטאז' שלי, נכנסתי לכיתה ב' 1, ובמרכז הכיתה, על כיסא, עמד ילד קטנטן עם עיניים גדולות. הוא קילל וירק וצעק, הסתכל עליי, אני הסתכלתי עליו, התקרבתי ולחשתי לו, אני יודעת שיש לך לב גדול, אני יודעת שאתה חכם, אני יודעת שאתה ילד טוב. הקטנטן עם העיניים הגדולות חייך אליי את החיוך החוצפני שלו. מול כל הכיתה הוא אמר לי, מורה מטומטמת, את לא יודעת כלום. אני ילד מופרע. כולם אומרים שאני מופרע, המורים אומרים שאני מופרע, המנהלת אומרת שאני מופרע, אפילו ההורים שלי אומרים שאני מופרע. יש לך לב גדול, אתה חכם, ואני יודעת שאתה ילד טוב. הקטנטן ברח מהכיתה, ובשבוע השני שנכנסתי לכיתה, אותו המחזה. קללות, צעקות, יריקות. לקחתי נשימה עמוקה, התקרבתי אליו ולחשתי לו, יש לך לב גדול, אתה חכם ואני יודעת שאתה ילד טוב. הוא התיישב במקום. בשבוע השלישי שנכנסתי לכיתה, ליד הכיסא שלי חיכה כיסא קטן. ועל הכיסא הקטן ישב ילד קטנטן עם עיניים גדולות. ביום הזה הוא בחר בי להיות המורה שלו. אני בחרתי בו להיות התלמיד שלי ביום שהחלטתי לעסוק בהוראה. לקראת סוף השנה שאל אותי הקטנטן, איך אני יודעת שילדים הם טובים? סיפרתי לו שיש לי סוד. אתם מבינים? הילדה בתמונה, זו שבוהה, זו אני. ביום הראשון לכיתה א', ביום הראשון למסע, אולי המסע הקשה ביותר שנאלצתי לעבור בחיי. עד כיתה ה' לא ידעתי לקרוא ולכתוב, לא הצלחתי לחבר מספרים. רוב הזמן הייתי יושבת בכיתה ובוהה במורה. לפני השינה בלילה הייתי שואלת את עצמי, בשביל מה באתי לעולם? חשבתי שאני טיפשה, שיש לי מוח מקולקל. הייתי בטוחה ששום דבר לא יצא ממני. את מה שאני יודעת על חינוך לא לומדים באוניברסיטה. את מה שאני יודעת על חינוך למדתי בכל דמעה שזלגה לי על הלחי, בכל נשימה עמוקה שלקחתי. הרבה פעמים שואלים אותי, למה בחרתי להיות מורה? זו הגאווה הכי גדולה שלי, הניצחון הכי גדול שלי. אני, חן מילר, תלמידת החינוך המיוחד. אני מורה בישראל. אני, שהמערכת לא פעם ביקשה לוותר עליי. אני נמצאת בתוך המערכת בשביל לשנות, בשביל להראות שאפשר גם אחרת. מורים, מנהלים, אנשי חינוך, המילים שלכם והמחשבות שלכם על הילד, בשלב כלשהו הופכים להיות המילים והמחשבות שהילד חושב על עצמו. אני לא אגיע רחוק, לא יצא ממני כלום, אני לא מסוגל, אני עצלן, אני לא יכול. אין ילד שלא, יש ילד שכן. תזכרו תמיד שחינוך ועשייה חינוכית זה עשייה ועבודה בדיני